אמנם הגענו למקום יפה ופסטורלי, אבל לא באנו לטייל, באנו לעשות משחק טוב, באנו להמשיך את המומנטום הטוב שאנחנו נמצאים ולתקן את הדברים הפחות טובים במשחק הקודם, לעשות ניצחון ולהמשיך במומנטום. I know we have a 5 goal difference, but we got to take it as serious as we did last time and hopefully come away with another victory.